שלום לכם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 באוקטובר 2015, יום רביעי, הירח בדלי, ב-60 לשבתאי, ב-60 לדרקונים, יום שמדבר הרבה על המקום שלנו מבחינה חברתית, על התפקידים שאנחנו משחקים מבחינה חברתית, ועל מציאת הקהל שלנו, השבט שלנו, והמקום שלנו מבחינה חברתית. הפגישות שיהיה לכם עם אנשים בימים הקרובים יכולות להיות גורליות ויכולות להשפיע לזמן ארוך קדימה. האנשים שאנחנו פוגשים עכשיו הם אנשים שיכולים ללוות אותנו גם בעתיד. חשוב מאוד עם הזווית של 150 לוונוס, שאנחנו נבין שמנת האנרגיה שלנו ומנת תשומת הלב שלנו היא מוגבלת. אנחנו לא יכולים לטפל בכולם, אנחנו לא יכולים להתחבר לכולם. אנחנו צריכים לבחור היום למי כן. במי אנחנו משקיעים את תשומת הלב שלנו, במי אנחנו משקיעים את הזמן שלנו, כי אין לנו זמן ותשומת לב לכולם. אז תשימו לב לזה. מלבד זאת, זווית לא אהובה במיוחד שביקרה אותנו פעמיים בחודש וחצי האחרונים, חוזרת שוב, בפעם השלישית, אבל בפעם האחרונה להרבה זמן, כשמרקורי נכנס לזווית מרובעת מול פלוטו, דיברנו על זה, כשהוא חזר לשם ברוורס, דיברנו על זה, עכשיו הוא יצא מרוורס והוא חוזר עוד פעם לזווית הזאת, והזווית הזאת מדברת על זה שהמיתרים הרגשיים שלנו מעדידים חזק בימים האלו. אנחנו בעצם יכולים לחוות התפרצויות רגשיות, אנחנו יכולים להרגיש דברים שישבו בפנים הרבה זמן, פתאום משתחררים לנו החוצה בצורה של שטף ורבלי, שלא ממש יש לנו שליטה עליו, וחשוב שננטר את זה. חשוב שנשים לב איך אנחנו מדברים, מה אנחנו אומרים, וגם מאיפה בפנים זה בוקע אצלנו. אנחנו יכולים להבין יותר טוב את המקומות שאצלם, שבתוכם, סליחה, שבתוכנו זה מהדהד כרגע, וגם להבין אותה, את עצמנו יותר טוב. אז מאוד לשים לב לאיך אתם מדברים, ומה אתם אומרים, וגם מאיפה זה מגיע אצלכם בפנים בימים האלה, ולהיזהר ולברור מילים אחרת, עם הזווית שנכנסת בימים האלה של מרס, במולות לחירון, אנחנו פשוט יכולים להפוך להיות האויבים הכי גדולים של עצמנו, ובמקום לקבל יותר שליטה, כוח ולהיות אסרטיביים בחיים שלנו, אנחנו יכולים להיות אגרסיביים ופשוט לשלול מאיתנו את הכוח על ידי המעשים שלנו והמילים שלנו. הזמן הזה מדבר הרבה על זה שאנחנו יכולים לפגוע או להיות פגיעים, ושהמעשים שלנו יכולים מאוד מאוד לעשות הבדל לכאן או לכאן בין ריפוי ובין פגיעה שייקח הרבה זמן לרפא אותה, אז אנחנו מאוד צריכים לשים לב למעשים שלנו בימים האלה. תודה שהייתם איתי, אנחנו נתראה מחר, כבועז פיילר, להתראות.